חברים, תגידו שלום לג'קו 8 החדשה, רכב 7 מקומות של ג'קו, יש איתנו כמובן את זיו, מה נשמע זיו? באנו פה להשקה בתל אביב, הדבר הראשון שזיו עשה זה לפתוח את המנוע ברכב, אז תכף נגיע לדבר הגדול פה, שזה בעצם השורה השלישית, אבל אנחנו פה רגע כדי לדבר על רכב מאוד מעניין, שהוא היברידי עם סוללה 34.4, היברידי פלאגין 34.4 קילוואט שעה, יש לנו פה שני מנועים חשמליים מקדימה, עוד מנוע חשמלי מאחורה ועוד מנוע בנזין, אז 4 מנועים סך הכל, והדבר הזה נותן לכם טווח של 1,000 קילומטרים, כן? שימו לב לעניין הזה. עכשיו אנחנו נעשה סיבוב קל סביב האוטו, נסתכל על השורה השלישית, כבר פה רואים ז'אנט 20 אינץ' עם צמיגי מישלן, אז אין פה את ה-GT שאנחנו רגילים כבר לראות, זהו. נסתכל רגע על המושב של הנהג, יש פה הרבה מאוד פיצ'רים, זה רכב חשמלי, מתקדם מבית ג'קו, אז הרבה מאוד אבזור, בין היתר, כל מה שקשור כמובן לחשמל, יש פה מושבים חשמליים, אפשר כבר לראות את זה פה, יש פה טעינה כמובן אלחוטית, יש פה את המתג הזה לשינוי ווליום, תראו איזה מעניין הוא, ועוד משהו שאני רוצה שתראו, לא, זה לא. ראיתי שאפשר להזיז את המשענת ראש ברכבים מסוימים, כנראה בגרסה של הרכב הזה שמשווקת לא בישראל, ויש לנו מסך מולטימדיה רחב פה במרכז, יחד עם הלוח שעונים, שניהם נראים יחסית אותו גודל, אני מאמר סביב ה-12 אינץ' לדבר הזה. ההגה עצמו כתום, יש פה מרווח, כפתורים, כל הפלטה זזה ביחד, אנחנו מכירים את זה, ומבחינת אחסון, כן, יש פה הרבה מקום אחסון, אפילו מצאנו את המפתח פה, מקום לכוסות, מקום פה בצד, אחלה. יש פה עוד משהו מעניין שפספסתי זיוו, כן, זמש, תקרא, אוקיי, נראה נהדר, מרגיש נהדר, גג חשמלי, גג שמש, מה עוד? פתיחה על ידי כפתור. פתיחה על ידי כפתור, פתיחה אלקטרונית, ומה יש לך פה? ידית רגילה. אוקיי, גם ידית רגילה וגם חשמלי, מאחורה, אנחנו רוצים רגע לראות את הסיפור הזה, זה השורה השנייה שלנו, עכשיו תראו משהו אני אוהב, זה שהמושב אמצע, כשפותחים אותו, אין איזשהו חור לכוסות, אפשר לשים את הידיים בצורה מאוד מאוד נוחה, יש פה מתגים, כפתורים לחימום, שימו לב, ועברור מושבים גם בשורה השנייה, גם את הפתחי מיזוג ועברור, יש לך גם בקורה. גם בקורה, אוקיי. פתחי פה, עברור, פתחי פה. מיזוג פתחי, הנה, וואו, אוקיי. להגיע לשורה השלישית. הנה, זה פה. ויש לנו שורה שלישית פה ברכב הזה, שמשאירה לנו גם, בסוף, תא מטען של בערך 170 הוא אמר? 170 ליטר. בערך 170 ליטר. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על רכב שהשורה השלישית מוחצת את החלון כמו משהו שראינו לאחרונה, אלא ממש שורה שלישית רחבה פה עם 2 מקומות. זיו, פתח לי רגע תאורה כדי שבאמת נוכל להראות את זה, אבל זה מאוד מעניין, סופר מעניין, למי שבאמת רוצה ככה, פה זה קצת צפוף, אני כבר אומר לכם זה קצת צפוף, קח אותם קדימה, קח אותם טיפה קדימה, ואז נראה כמה אפשר באמת לקחת, כי לדעתי כרגע, ההושבה באמת בכיסאות במושב בשורה השנייה, משוכה לדעתי קדימה. אז יגלה איך עושים את זה, אבל פה אפשר לראות באמת שאפשר למשוך את זה טיפה קדימה. סך הכל באמת, כמו שאתם רואים, רכב פלאגין חדש מבית ג'קו, שבשורה התחתונה נותן לכם את האפשרות לנסוע עם שורה שלישית 1,000 קילומטרים. פלאגין, זה אומר שאם אתם נוסעים ביום באזור ה-130 קילומטרים, על החשמל אפשר לעשות את זה בלי לתדלק, חוזרים הביתה, מחברים את החשמל, שזה בצד השני אגב, ויש פה גם V2L, שאפשר לראות את זה פה עם המתאם, ככה שאתם יכולים בסופו של דבר, הם מדברים פה על כנראה כמו שראינו בסקייוול, על 6.6 קילוואט V2L, שזה מאפשר לכם לעשות די הרבה, כמו לחבר לדוגמה קיריים חשמליות, אז כן, סופר מעניין, משהו שלא אמרנו עדיין, נראה לי שאמרנו הכל, ג'קו 8 החדשה, פלאגין הייבריד, מקווה שנהנתם מהרכב הזה, אם אתם פעם ראשונה פה, תירשמו לנו לערוץ, תלחצו על כפתור הלייק, אנחנו נספר לכם על כל ההשקות הרכב שיש בישראל.